אנחנו היינו דומים מכמה דברים מסוימים מאוד. שנינו היינו יוצאי גרמניה. שנינו היינו... גדלנו בבתים שההורים... ההורים מעולם לא למדו עברית. בבית דיברנו גרמנית. אבל אני עדפתי בגיל 10. ואני מצוי מאוד מאוד בתרבות הגרמנית. רחל עזבה כשהייתה בת אחת, שנה אחת. והם קודם היגרו לאיטליה, הם גרו שנה אחת באי קפרי, עד שהעוזרת הגרמניה שלהם הביאה, הגניבה את הכסף שלהם. מגרמניה נאצית והביאה להם את הכסף ואז הם באו לארץ, אני חושב ששנתיים כשהם גילה, אני לא יודע הידה גרמנית, רחל בניגוד לי עליי אפשר לומר שיש לי חוסר שמיעה אבסולוטי אני לא יכול לשחזר אף מנגינה אחת, אף שורה של מנגינה מכיוון שאני אוהב לשיר ועינויים לכל מי שנמצא בסביבתי ורחל את השמיעה אבסולוטית היא למרות שמעולם לא למדה לקרוא או לכתוב גרמנית היא ידעה גרמנית לא פחות ממני פה ושם אולי אפילו יותר רק משמיעה זאת אומרת, הרקע שלה היה דומה מאוד לרקע שלי. אבא שלה ואבא שלי בערך קיבלו אותו סוג של חינוך וחיו בערך באותה שכבה חברתית בגרמניה. לעומת זאת, רחל ואני היינו הפכים מוחלטים. אני יותר בבית בעולם של מחשבות מופשטות, שתיאוריות שלא עניינו את רחל לחלוטין, והיא הייתה, היה לה כושר, יש אומרים כושר על-טבעי, לחדור לרגשות של בני אדם. אני אומר על-טבעי משפרופסור חשוב באוניברסיטת תל אביב, פרופסור הנס קרייטלר, שעשה, עסק בפסיכו, זה נקרא? פסיכו שכחתי, בדברים על-טבעיים כאילו, כביכול על-טבעיים, ועשה איתה ניסיונות מדעיים, עם תוצאות די מוזרות, אפשר לומר. למשל, הושיב אדם בחדר אחת עם קלפים ואת רחל בחדר שני. האיש אחד הוציא קלף, רחל הייתה צריכה לנחש איזה קלף ההוא מוציא. ועל זה יש סטנדרט קבוע שכמה יכול להיות באופן מקרי שנחש נכון והיא נחשה פי חמישה או פי שישה מזה. היא ידעה מה אנשים חושבים, פשוט, לעתים קרובות, והיה לה גישה נהדרת לבני אדם בגלל זה, שלי קצת חסר. עולם התיאוריות, דברים מסוג זה לא כל כך משכו אותה.